למי זה לי? למי זה לא רצוי? לחשק שלי לאכול, נכון? לחשק שלי לא לאכול, נכון? זה לא שורש הבעיה שלי. לא, לא, על מה שורש הבעיה שלך? את יודעת מה שורש הבעיה שלך? מה הוא? את יודעת מה הוא? את יודעת מה שורש הבעיה שלך? אני חושבת שכל הבעיות שיש לי מסביב זה בגלל ש... את בטוחה שזה שורש הבעיה שלך? תדעתי. אז מה, אם זה השורש, אז תביאי את הפתרון. אבל אין לך פתרון. כאילו, איך את יכולה להגיד? לדעת מה שורש הבעיה שלא אומר שיש פתרון. למה לא? אז מה זה עוזר שאת יודעת מה שורש הבעיה? זהו, זה מה שאני שואלת את עצמי, מה זה עוזר? יפה. אז אני מנסה להסביר לך מה הפתרון. אני מסביר לך מה הפתרון. הפתרון הוא שביום-יום, אל תזלזלי בשכל שלך. ביום-יום, אם את עושה דברים שתוך כדי שאת עושה אותם, את אומרת, אולי אני צריכה לעשות אחרת. יש דברים כאלה. יש לב, יש שכל ורגש. מכירה את זה? שכל ורגש? יש דברים שאת הולכת אחרי הלב ולא אחרי השכל? אני שואל, יש דברים כאלה? או שאת מבחינתך, את אומרת, אני רובוט. אם השכל אומר, אני שכל, לא מרגישה שום דבר. מה לדוגמה? כמו לדוגמה, עם האכילה, שהשכל אומר, תאכלי ככה, אבל הרגש אומר, אין לי כוח, בא לי לאכול ככה. למה משהו כזה? זה לא נכון? זה בדיוק ככה, לא? למה השכל אומר לך? למה השכל אומר לך להתעלם מהתפריט? השכל אומר לך להתעלם מהתפריט? אני מנסה, יפה, אני מנסה לומר שביום יום, את מתעלם, עכשיו, שאת מפחדת, מי מפחד? הלב או השכל? שכל. בסוף זה אותו דבר, זה לא משנה. אבל מי מפחד מהג'וקים? הלב או השכל? הלב. מי לא מפחד מהג'וקים? השכל. עכשיו, אם ביום יום את תקשיבי לשכל שלך, בכל התחומים, אז שתהיה לך בעיה, תגידי לו, תציל אותי, הוא יציל אותך. אין לי שכל להקשיב לשכל שלי. נכון, ולכן התפקת. יש לי עבודה שאתה כאילו... לא, רגע, חכו. אבל שאתה אוהב מישהו. ידידי המלומד. לא מעניין אותי כלום, אני מסביר לך משהו, זכותך להגיד, אני מסביר לך, זכותך להגיד, אם אני אקשיב לשכל שלי, אני לא אוכל להתאהב. לא אמרתי שלא. לא, נניח שבא השכל, אומרים לך, אם תקשיב לשכל, אתה לא תוכל להתאהב, אם תקשיב לרגש, אתה תוכל להתאהב, נניח. מה? עכשיו, זה לגיטימי שתגיד, אני לא רוצה את השכל, אני רוצה את הרגש, לגיטימי, אבל שתדע שיש לזה עלויות. מה העלויות? העלויות הן שכשמשהו יפחיד אותך, השכל לא יוכל לעזור לך כדי התעלמת ממנו. לא, תכף. בוא נסיים איתך. דברי, את איתי? אני אומר עוד פעם. השכל שלך לא מפחד מהג'וק. הרגש שלך כן מפחד. עד כאן זה נכון? עכשיו, שיש לך החלטות בחיים, לפי מי מחליט בסוף, השכל או הרגש? בוא נגיד ש-50 אחוז זה, 50 אחוז זה. נגיד 50-50, נגיד. העניין הוא שאם 50 אחוז הוא מחליט, השכל 50 אחוז הרגש, אז יש לך ג'וקים, אז השכל יכול להציל אותך ב-50 אחוז. את יכולה נגיד שצריכה לפחד 100, אז השכל אומר לא לפחד. אז כמה את מקשיבה לשכל ביום יום? 50 אחוז? 50 אחוז לא תפחדי. אבל אם ביום יום את מקשיבה לשכל 2 אחוז, ובעיקר עושה את מה שאת מרגישה ולא את מה שאת מבינה, מה בעצם, מה זה אומר בעצם? רגע, אני יכולה להחליט, אני הולכת רק לפי השכל, רק לפי השכל? יכול להיות. אבל הרגע שבסופו של דבר בא בהפוכה, זה כאילו זה בא... תקשיבי, יכול להיות. ככל שנגיד אני... אחד דברים מסוימים, אז דברים האלה חוזרים, זה לא... אני מסביר עוד פעם. אני חושב שצריך להתעלם גם מהשכל וגם מהרגיש. אני חושב מצד שני שאסור להתעלם לא מהשכל ולא מהרגיש. זה מה שאני חושב. בסדר? אבל זה לא משנה עכשיו. מצד נוסף, גם יכול להיות שאין לך בכלל בחירה. אף אחד לא שואל אותך מה את עושה, ואף אחד לא שואל אותך מה את מרגישה. אפשר לפתוח את זה קצת, שיכנס עוד הפירה. יכול להיות שאת לא בוחרת כלום ושאין לך בחירה, ואלוהים החליט שתפחדי ואת מפחדת ולא משנה לך כלום, את תפחדי כי ככה אלוהים רוצה. בסדר? גם יכול להיות. אבל אני מסביר לך במה זה תלוי. ביום יום, אם את מקשיבה לשכל שלך, אז את מתעדדת איתו, אז יש לך איזה בעיה, את אומרת לו, תציל אותי, הוא בא להציל אותך.
אבל אם ביום יום שהשכל שלך פונה אליך מדבר איתך, השכל שלך אומר לה, תקשיבי, תעשי ככה, את אומרת, עזוב, לא משנה מה אתה חושב, אני רוצה אחרת. השכל שאומר לך, אל תעשי. את אומרת, מה זה אל תעשי, אני רוצה לעשות. השכל אומר, היי, תלמת ממני. עכשיו שיהיה לך איזה בעיה, נראה אותך, תסתדרי לבד. אני לא מרגישה שיש שליטה. ויכול להיות עוד פעם... אני מרגיש מאוד חזק, זה לא... יכול להיות שאין לך על זה שליטה. אבל קודם כל, תביני במה זה תלוי. מה? יכול להיות שאין לך שליטה, ושאת תמיד תלכי אחרי הרגש. אז אם זה ככה, אני לא שולט בשכל. אם הוא בא לי כשבא לי. שנייה. יכול להיות, עוד פעם, אנחנו מבודדים, יכול להיות... עשית אותי טומטם ברגע עכשיו, כאילו. בשני רגעים, בחצי רגע. מה זאת אומרת, מה, אני לא יכול לשלוט בשכל שלי, יבוא לי באיך שהוא רוצה? אני צריך להחליט בשביל... לא, לא, אתה לא מקשיב, חכה, חכה אתה. אני מסביר עוד פעם, שנייה, אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם, יכול להיות שאין איזה פתרון לבעיה. הראשון, התשובה הראשונה שנתתי לך, אמרתי לכן פתרון. יכול להיות שאין פתרון, ויכול להיות באמת שאת בן אדם שמטבעו הולך אחרי הרגש ולא אחרי השכל, יכול להיות. ובגלל שככה, אז באמת נדפק, השכל לא יכול להציל אותך כי יש לך פחדים. יכול להיות שזה המצב, יכול להיות, אבל השאלה כרגע זה לא מי מחליט אם אני מקשיבה לשכל או לרגש, וזה לא איך אני אקשיב יותר לשכל, זה לא השאלה. אני רק רוצה שתביני שכשאת לא מקשיבה לשכל, אז הוא לא יכול לעזור לך כשאת בבעיה. זה מה שאני רוצה שתביני. אני לא אומר שאת צריכה להקשיב לו. יכול להיות שאת צריכה לזרוק אותו ולשנוא את השכל ולהתעלם ממנו ולסבול. יכול להיות. אבל זה לא הנושא עכשיו. הנושא עכשיו קודם כל שתביני במה זה תלוי. מבינה מה אמרת עכשיו? מה הבנת? אני הבנתי שאם אני לפעמים הולכת לפי הרגש ולא מסתם מה שבא לי ולא מקשיבה לשכל, למה שהוא יעזור לי? הוא יעזור לך כמה שהוא אוהב אותך ויעזור לך. יפה, זה הכל, זה הגיוני לך מה שאני אומר. לא. מה לא הגיוני לך? כי אני, כאילו, אני חושב שיש, כאילו, שיש שני כוחות פועלים בתוכי, כאילו, גם השכליים וגם הרגשיים. נכון. ואני לא יכולה, כאילו, הלוואי, הלוואי הייתי יכולה, כאילו, 100% לקחת לתפוס את השכל, רק שיגש את השכל. רגע, את קפצת עכשיו. אני אמרתי לך להקשיב 100% לשכל, את שמעת אותי? אני לא אמרתי לך. יכול להיות שאין פתרון, אני מסביר אותם, תרכזי טוב טוב, יכול להיות שאין פתרון. אני מסביר לך שתבין את החוקיות. עכשיו, החוקיות הגיונית לך? החוקיות עצמה כן. הגיונית. יפה, מה הגיונית לך? הגיוני שאם... יכול להיות שאין פתרון, אבל לא חוקים. יכול להיות שגם אם אני אמחק את כל השכל ואני אפעל רק לפי הרגש, אז גם זה יהיה סבבה. כן, יכול להיות. הבעיה שיש קונפליקט. תקשיב, מי שמפספס פה שיעורים, את צריך להניח שהסברנו את זה בשיעור הקודם, אז אתה צריך לשמור על זכות השתיקה עכשיו. קשה לי. אתה צריך לנסות להיות את זה, קשה, אתה תתמודד. קשה, קשה. אתה תתמודד. קשה. טוב. כן. אז רגע, רגע, עוד פעם נתחיל מההתחלה. תשאלי את מה ששאלת מההתחלה. מה שאלת מההתחלה? שאלתי מההתחלה איפה אני עושה טעות. אוקיי, ומה אני טוען שאת עושה? איפה הטעות? לא איפה את עושה את הטעות, איפה הבעיה? מה שורש הבעיה? יכול להיות שאין פתרון, אבל לפחות תביני מה החוקיות של הבעיה. אז מה את מבינה? הבעיה היא ש... שאני כאילו מנסה לתת לי כסף, אבל לא עד הסוף, שאני כאילו רוצה מה שבא לי. בערך, עכשיו אני אסביר עוד פעם. בוא נתחיל מההתחלה. בקיצור, יש לה פחד, השכל אומר, אין בעיה, הרגש אומר, יש בעיה. ומי שלוקח את הקופה בסוף זה הרגש. בסוף אתה בבעיה. עכשיו, אני מנסה להסביר לה ביום יום. אם אתה הולך אחרי השכל, אז השכל יכול להציל אותך. אם אתה הולך אחרי הרגש, אז תפנה לרגש שיציל אותך. אתה מתכוון מהחוץ. לא משנה, לא משנה, אני בא להגיד מבחינתי, לא משנה, זה לא משנה. בהתאמה, בהתאמה. תלך 80% אחרי השכל, הוא יוציא אותך 80%. עכשיו. תלך 73% הוא יוציא אותך, הוא כאילו 73% ימשוך אותך ב-27 שנים ימשוך אותך. עכשיו, אחרי שהבנו שזאת החוקיות, עכשיו מה עושים הלאה? זה יכול להיות שאין פתרון. זה יכול להיות שיש פתרון. איך נדע אם יש שואל? מי ידע? את צריכה לדעת. מה צריכה לעשות? את צריכה להסתכל לתוכך ביום יום, לבדוק איפה אני מקשיבה לשכל ולא לרגש, ואיפה אני מקשיבה לרגש ולא לשכל. את צריכה עם עצמך לשבת, לחשוב איפה ביום יום
השכל אומר לי משהו, ואני עושה משהו אחר. איפה זה ביום הוא קורה? איפה זה קורה? ואת צריכה לבדוק עם עצמך, האם אני חושבת שאני יכולה ללכת יותר אחרי השכל או לא? אם את תשבי עם עצמך, מחוברת לפוליגרף של עצמך, אומרת לעצמך, אני עם יד על הלב אומרת, אומרת זה על הלב, אבל השכל אומר משהו אחר. נגיד, את אומרת, אני אומרת לעצמי בטוחה 100% שאני לא יכולה להקשיב לשכל יותר ממה שאני מקשיבה לו. לא יכולה. אם זאת אכן האמת, שאת לא יכולה להקשיב לשכל יותר ממה שאת מקשיבה, אז באמת, נדפקת. לא, אין פתרון. אבל, אם את יכולה להקשיב לשכל 0.5% יותר, אז תקשיבי לו 0.5% יותר. את צריכה לעשות כמה שאת יכולה. תבינה? מה אני מנסה להסביר? היי, ורקו, קודם כל היא צריכה להבין. מה זה יכול להיות שזה יותר? לא הבנת. אז תפחדי פחות. יש לך פחד? אבל אני יודעת שיהיה... יש פחד? כן. השכל אומר שאין פחד? את רוצה להרגיש את הפחד, כן או לא? אני נגיד לפעמים, רוצה להרגיש את הפחד, ולכן אני לא מקשיב לשכל. כי אם אני מקשיב לשכל, לא יהיה פחד, לא יהיה רצון, לא יהיה עולם, לא יהיה כלום. אז אני אומר, לא, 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 לא צריך להיות חכם מדי. אתה רוצה, זה בסדר, לא צריך לפתח למה. מתפתח למה, בסוף לא תרצה. עכשיו, אני יודע שכשאני רוצה, זה גם יוצר לי פחד, יוצר חרדה, ויוצר הכל נכון, אבל זה העולם, זה החיים, זה מה שאני רוצה. תבינה? אבל אם אתה אומרת, לא, אני לא רוצה את הפחד הזה, לא רוצה, קח אותו ממני, אז תקשיבי לשכל. קודם כל, הבנת מה יוצא מדי... אני מבינה שאני לא חייב, כאילו, בא לי שזה יענה. אני מסביר לך עוד פעם, האם את מבינה שאם תלכי עד הסוף עם השכל, לא יהיה לך פחד, זה את מבינה? או שתבטלי אותו ב-100% או שתשתמשי בו ב-100%, את מבינה שלא יהיה בסוף פחד? את אומרת שהשכל שלך אומר לך שלא צריך לפחד, נכון? זה מה שאת אמרת. נכון? תדברי. אני מתארת לעצמי אם יש אפשרות כזאת. לא אפשרות, את אמרת שישר, וחשב, ובדק, ורחה. לא, על העיקרון, את אמרת שבשכל שלך, אם הייתי לוקח לך את הרגשות, משאיר רק את השכל, היית מפחדת? יפה. עכשיו, ביום-יום, מה את מבינה? שאם אני ינקד עצמי מכל הרגשות, אני אהיה מכונה חסרת רגשות. אז אני לא אפחד. עכשיו, זכותך להגיד, לא מתאים לי הדיל הזה. מה, שאני אהיה חסרת רגשות? לא מתאים. אני רוצה להמשיך להיות עם הרגשות, אז תביני שזה גם ממש שצריך לפחד. ואם ממש לא בא לך לפחד, ואת חושבת שהפתרון זה להיות חסר רגשות, אז תהיה חסרת רגשות. מה? לא רואים משהו כאן, מה הבעת בחצה? רק משהו אחד אתה לא מבין. אני מניח שאני לא מבין כמה דברים, אבל אני רוצה להתמקד על משהו קטן. אתה רוצה להתמקד בזה? אז תמתין. כן. אני לא... מה? אני מבינה שאם אני... מה כן הבנת? מה הבנת כן? אני כן מבינה את החוקיות שאם אני אקשיב יותר לשכל, אז ככה הוא... הוא יעזור לי יותר, כן, אבל יש פה כאילו כוחות שפועלים בתוך בן אדם. נכון. לא, אני לא יכולה...